שלום לכולם, שומעים? אוקיי, אז נעים מאוד, אני אודי לוי, מנכ"ל חברת קובוובס. אנחנו הולכים לדבר קצת על מודיעין גלוי ככלי לפיצוח חקירות הלבנת הון ומימון טרור. כמה מילים עלינו, החברה היא חברה גלובלית, ההדקוורטר בהרצליה פיתוח, יש לנו משרדים בניו יורק, בסינגפור ובעוד לוקיישנים ברחבי העולם, עובדים עם גופי מודיעין וגם עם גופים פיננסיים כגון בנקים על מנת לזהות איומים ולסייע בחקירות. כמה מילים נוספות, יש לנו שת"פ חזק מאוד עם מייקרוסופט, עם כל המעבר לענן, שת"פ עם גופים מחקריים בוושינגטון DC, וגם בישראל עם ICT, שזה המכון למדיניות הטרור, במרכז הבינתחומי בהרצליה. אוקיי, אז מה פשר המושג illicit financial flows? אנחנו מדברים בעצם על העברות כספים בלתי חוקיות שמתבצעות בעיקר בין מדינות על ידי גופים ואינדיבידואלים, כאשר אנחנו מדברים פה על מאות מיליארדים עד כמה טריליונים בשנה שמועלמים מהשטח בעצם על ידי פעילות בלתי חוקית, והמספרים הללו גדלים. כאשר אנחנו מדברים על פעילות בלתי חוקית, אנחנו מתכוונים לעבירות סייבר למיניהם, על הלבנות הון, על מימון טרור כמובן, על criminal investigations, human trafficking, פדופיליה, הרבה פעולות בלתי חוקיות שהעברת כספים גדולה נדרשת להן. העולם הדיגיטלי של היום מאפשר ביתר קלות לבצע כמעט כל דבר. אנחנו מדברים על אנונימיות שיש לכל אחד, הן אם אתה חברה, אם אתה אינדיבידואל, יכולת לעשות טרנזקציות, לקנות, למכור תוך שנייה, להגיע לרחבי העולם, וכמובן להפיץ את הסחורה שלך. האתגר המרכזי הוא כמובן היכולת לזהות. אם אנחנו מדברים על חברה למשל, החברה יכולה להיות עם פרונט קדימה, מצד שני יש לוקיישן מאחורה שזה אופשור במקלט מס כלשהו, ועוד חברת בת או חברה שקשורה בצורה שאי אפשר לפענח בצורה סטנדרטית נקרא לזה, ומה שקורה זה שהפתרונות הנוכחיים, הטרדישנל, לא נותנים מידע מספיק, מכיוון שהם מתעלמים מפקטור מרכזי שנקרא האינטרנט. בסופו של דבר, האינטרנט זה אוקיינוס עצום ואינסופי של מידע. אני מניח שחלקם או רובכם מכירים את המבנה הזה של הקרחון. כאשר אנחנו מדברים על ה-5% העליונים, זה המידע הגלוי שאפשר לגשת אליו על ידי מנוי חיפוש, כגון גוגל, יאו, בינג וכו', אבל רוב המידע באינטרנט נמצא שם למטה, ולמטה יכול להיות כל דבר אפשרי, יכול להיות גם סושיאל מדיה, גם דאטאבייסים, גם סרוויסים, פורומים, בלוגים וכו', וכמובן הרשת האפלה, מה שנקרא דארק ווב, שמאפשרת יכולת אנונימית של גלישה, של סחר, ומכילה אלפי אתרים לא חוקיים של עבירות סייבר, דרג טראפיקינג וכו' וכו'. מעניין לדעת שגם נתוני הביטקוין נמצאים ברחבי האינטרנט ופשוט צריך לקחת אותם, הם שם בחוץ לפני כולם, כל הטרנזקציות, ונדבר על זה עוד שנייה. אנחנו שמחים שבתור חברה יצא לנו בשנים האחרונות לספק מערכות עבור פרנוח חקירות מאוד מורכבות, כדוגמת גיוס של אלפי אנשי דאעש באירופה על ידי גורמים מהמזרח התיכון, חקירה מלאה של איראניאן האקרס גם גלובלי, דרג קרטלים במרכז אמריקה, ואפילו סקול שוטינג ומאס שוטינג שיש בארצות הברית. על ידי שימוש במודיעין גלוי אפשר להגיע לחלק ניכר מהמידעים הללו. מה שאנחנו רואים פה אלו הם פרסומות אמיתיות מערוצים שונים כגון ערוצי טלגרם של גופי טרור המוכרים לנו, חמאס וכיוצא באלו, כאשר מה שהם מבקשים פה זה תרומה, בסך הכל תרומה לצדקה מה שנקרא, והם מפרסמים את ארנקי הביטקוין שלהם בתוך הפרסומות הללו. הדברים האלה גלויים, רק צריך למצוא אותם. אוקיי, אז מה פשר כל הסיפור עם הביטקוין? כמובן שזה מצביע אנונימי, אנחנו גם מכירים את זה, בסך הכל מספק יכולת לנטר ומונע את היכולת לנטר את העברות כספים מצד הגופים הפיננסיים, הרבה ביזור. מה שנעשה, ניקח את המודעה הספציפית הזאת ונוליך אתכם שנייה בחקירה, חקירה גלויה של מודיעין גלוי.
אנו רואים פה פרסום של מטבע ביטקוין, שהם פרסמו, ערוץ הטלגרם שלהם, של החמאס, ואימייל, מה שנקרא customer support. אם יש לך בעיות טכניות בעברות, אתה שולח מייל או טלפון. אוקיי, המטרה שלנו היא להבין מהו החשבון הבנק הסופי, שאליו מגיעים הדולרים האמיתיים, על מנת לתת את זה לגופים הרלוונטיים, לחלט את הכסף הזה או לעשות מה שצריך, וכמובן למצוא את המעורבים בדבר. באופן מעניין, על ידי אלגוריתמים של AI שיודעים לרוץ על ביג דאטה בצורה מהירה, אפשר לעשות בקליק אחד למעשה ויזואליזציה שלמה כזאת. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם ייצוג ויזואלי של כל העברות הביטקוין הרלוונטיות במקרה זה. כאשר המטרה שלנו ככלי מודיעיני זה לנסות לפענח מה פשר הגרף היפה הזה ולנסות לתייג מטבעות. למשל, אנחנו רוצים להבין מהו האקסצ'יין שממנו הביטקוין יצא, האם יש תורמים פוטנציאליים, האם יש ארנקים שמשויכים לטרור, האם יש ארנקים שמשויכים למרקטים בדארק וויב וכולי וכולי. כל זה יכול להתבצע בצורה אוטומטית, בצורה ידנית, בלתי אפשרי לחלוטין. והמטרה הסופית כמובן היא למצוא את ה-local exchange, שזה הכסף האמיתי שעובר. היום על ידי שימוש ב-AI, בשנים האחרונות זה נהיה כל כך חזק וכל כך מרובה ביכולות, משתמשים ביכולות של object extraction מתוך תמונות, טקסט שיכול להיות מחולץ אוטומטית מתוך תמונות, טופיקים שזה חלק מרכזי, וכמובן מזיהוי מיקומים ואם אפשר גם זיהוי פנים. כל הדברים האלה כשהם רצים באופן אוטומטי מאפשרים לנו יכולת להגיע לנתונים שהיו בלתי אפשריים לפני כן. מה שאנחנו רואים פה זהו ייצוג ויזואלי של כל ערוצי הטרור הללו, כאשר אנחנו יכולים בעצם לזהות בצורה ממש קלה כשמסתכלים על זה את הקשר בין אינדיבידואלים, בין כמויות כספים, בין לוקיישנים, בין חברות, וכל זה נמצא באופן גלוי. רק כשאנחנו מדברים על אלפי עמודים, אז בלתי אפשרי בצורה ידנית. אבל על ידי שימוש ב-AI, הדברים האלה הופכים להיות אפשריים. בסופו של דבר, גם אפשר לחלץ digital fingerprint, מה שנקרא, שזה טביעות אצבע ברשת. כל מייל, כל טלפון שנמצא שם, יש לו קישור לאזורים אחרים, פשוט צריך למצוא את זה, ובצורה אוטומטית הדבר הזה מתאפשר. בסופו של דבר, וזה החלק היפה פה, מתוך פרסום מודעת מימון טרור אחת, על ידי שימוש בכלי AI וביג דאטה כמובן, אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו מזהים, החל מארנק הביטקוין המקורי, ללכת את כל המסלול פנימה, למצוא את הפאת, עד ה-local exchange שנמצא באזורנו, שזה בעצם החשבון שאליו כספי הטרור האלו מועברים. כל זה בוצע בעבודה של כמה שעות, מה שלפני כלים כאלו היית צריך חודשים, אם לא יותר ואם בכלל, כדי להגיע למידע הזה. אנחנו שמחים שיצא לנו בשנים האחרונות לתת תועלת, להועיל, לתת בנפיט למגוון לקוחות, אנחנו עובדים בעשרות מדינות, לתת יישום של AI באופן פרקטי, לספק לכולנו, ללקוחות שלנו כמובן, קודם כל בנפיט, אבל לכולנו עולם בטוח יותר. אז אני מקווה שנהנתם, שהתעניינתם קצת בעולמות שלנו, ושנמשיך לתת שירות. אז תודה רבה לכולם.